שלום, זה החלק הרביעי למדריך ל-HTML למתחילים. היום אני רוצה לדבר על דיבים. דיבים זה נושא מאוד חשוב, בונים עם דיבים כל אתרים, כל אתר. והיום אני אלמד את זה. אני אנסה, זה קצת יהיה לי קשה ללמד את זה, ואני אנסה לעשות את זה כמה שיותר ברור. אז נתחיל. מה שעושים, יש דף רגיל, HTML, ורושמים div. אני אסגור את הדיב וירשום This is my first div. עכשיו אני אפתח וזה מה שיצא. אתם רואים שדיב לא משנה כלום. אני אוציא את זה, נרשום נגיד פה. זה בסך הכל תהיה כאילו שורה, אין לה לא רווח, היא לא עושה רווחים ולא כלום. בגלל זה משתמשים בזה הרבה, אני למד איך להשתמש בזה. אז היום אנחנו נייבא קובץ CSS חיצוני. מה שנעשה זה נעשה save as, נעשה style.css, נשמור ונעשה link אל style sheet type טקסט ו style.css ולסגור. עכשיו זה מייבא את הקובץ CSS הזה לפה. עכשיו מה שנעשה זה ייתן קלאס. למי שזוכר, קלאס זה בשביל לייחד את הדיב הזה, וככה אנחנו יכולים לעבוד רק עליו. אני ארשום קלאס, נגיד זה לא משנה, טסט, סתם שם. נשתמש בנקודה ורשום טסט. עכשיו נגיד אני רוצה לתת גודל. בעצם אני אעשה רקע. אני יכול לעשות background, ואז אני אתן איזשהו צבע. אז אני רוצה לעשות, אני לא רוצה לרשום black, red, green, blue או כאלה. אני רוצה לרשום קוד של צבע, ואת זה אני אעשה ככה. רושמים סולמית, וקוד של צבע אפשר להביא מכל מיני מקומות. למשל מהראש אני זוכר כל מיני קודים של צבעים. אפשר בעצם רציתי להראות עם איזשהו אתר מסוים ואין לי אינטרנט. כל מה שאני אביא אותו בדסקריפשן, ואפשר בפוטושופ. בפוטושופ אפשר, יש שם כזה ריבוע שאפשר לבחור שם קודים של צבעים. אבל אם נגיד אני אעשה קוד של צבע, נגיד שחור, אז זה 6 פעמים 0, ואז יהיה שחור כל הדיב. אז אם אני רוצה עכשיו שהדיב הוא לא יהיה כל הדף, אני רוצה שהוא יהיה 400 פיקסל. אז אני אעשה width, גודל, נקודותיים, ו400 פיקסל, ויסגור את זה עם הסימן שזה שאני לא זוכר איך קוראים לו, ויעשה רנן, והופה, זה 400 פיקסל. אני יכול לעשות אותו דבר לגובה, שזה high, ואני אעשה 300 פיקסל, וזה ככה. עכשיו מה שאפשר לעשות עם דיבים זה אני אשתמש בפקודה הזאת שקוראים לה מרג'ין. מרג'ין זה כאילו הרווח שהדיב יעשה בחוץ. כאילו אם נגיד יהיה עכשיו פה איזה משהו,
איזשהו טקסט, לא יודע מה. אז אני ארשום מרג'ין 100 פיקסל. אז כאילו זה יהיה פה 100 פיקסל, ויהיה רשום פה את מה שאנחנו נרצה. אז אני רק אראה את זה. נרשום נגיד סתם טקסט. אוקיי? עכשיו אני ארשום מרג'ין 100 פיקסל. הופה. אז עשה 100 פיקסל לפה, 100 פיקסל לפה, 100 פיקסל לפה, 100 פיקסל לפה. קיצור, פשוט עושה רווח של 100 פיקסל מהכל. ואם אני אעשה, ואני יכול לעשות גם מקף, ואז את המרג'ין שאני רוצה שרק מקום מסוים יהיה. אז אם אני אעשה מקף בוטום, אז זה כאילו יעשה את הרווח הזה רק על למטה, בוטום. אז אני אעשה רווח, והנה יש את הרווח הזה רק פה. יש את הרווח הזה רק כאן. עכשיו, מה שאפשר להשתמש עם המרג'ין הזה זה לעשות את הדיב באמצע של הדף. וזה הדרך התקנית לעשות דברים באמצע הדף. אז אם אני ארשום מרג'ין, ארשום 0 ואוטו. עכשיו, מה שזה יעשה, אם רושמים מרג'ין ורושמים שתי דברים, כאילו איזשהו מספר ועוד נגיד מספר, אז המספר הראשון יהיה המספר פיקסלים למעלה, לרווח של למעלה והרווח של למטה. והמספר השני שאני רשמתי עכשיו אוטו, ואם נגיד המספר, אז זה הרווח מהימין ומהשמאל. אז אם אני עכשיו ארשום אוטו, אז אוטו, בגלל שזה ימין ושמאל, זה ימרכז את זה. זה ימרכז את הדיב. אז אם אני אעשה רענן, למה זה לא עובד? לא שמרתי זה, אני אשמור, עושה רווח, וזה באמצע. עכשיו זה, אפשר לעשות עם זה הרבה דברים, נגיד עכשיו אני אשתמש בפקודה בורדר. בורדר זה מסגרת, רושמים בה 3 מאפיינים נקרא לזה, אני לא יודע. צריך לרשום בהתחלה את הגודל של המסגרת, את הצבע, אני ארשום נגיד אדום, שאני חושב שזה, אני לא בטוח שזה הקוד של אדום, ואני ארשום סוליד, שזה סוג המסגרת. יש כל מיני, יש דאשד ולא יודע, ועוד כל מיני, אני פשוט לא זוכר אותם בעל פה, אני בודק אותם באינטרנט. אני אעשה רענן, ויש פה, עכשיו נגיד אני אעשה איזה 5, ואתם רואים יש מסגרת אדומה, ואז אם אני אשנה את זה עכשיו ל-FFF, שזה לבן, אתם רואים, אני יכול לעשות טקסט line, שזה אומר איפה מה שבתוך הדיב, איפה הוא יהיה. אני אעשה center, אז כל מה שבתוך הדיב יהיה באמצע. בקיצור, זה מה שאפשר לעשות עם זה. אני חושב שאני אעשה עוד קצת על דיבים במדריך הבא, כי זה דבר חשוב וצריך ללמוד את זה טוב מאוד. ואני אמשיך עם עוד המדריכים, תעשו סובסקרייב, לייק, תגיבו, תשאלו שאלות. יאללה ביי.